זה נייר. אבל לא סתם נייר. הנייר הזה הופך מול העיניים שלכם לספר החדש שלנו. ייי! ספר שני! אז אחרי ההצלחה של הספר הראשון שיצא בחודש ספטמבר האחרון, ותודה רבה לכם, הצופים שלנו, שבאמת קניתם את הספר, יצא ספר שני! ייי! שקצת התעכב בגלל הקורונה, אבל עכשיו יוצא ממש לכל חנויות הספרים בארץ, ואנחנו גאים ושמחים להכריז על המחירה המוקדמת שמתחילה ממש כעת, גם באתר של ידיעות ספרים וגם באתר של סטימצקי, במחיר מיוחד של 49 שקלים. שווה בטירוף. כן, זה מחיר זול מהמחיר הקטלוגי המקורי של הספר, אז אנחנו ממליצים לכם, אם אתם נורא רוצים ונהנתם מהספר, אני משמעת כמו ערוץ הקניות, אבל לא נורא, אני אזרום על זה. אהבתם את הספר הראשון? קבלו את הספר השני! אז אתם מוזמנים להיכנס ללינקים שנמצאים בתיאור הסרטון, גם לאתר של ידיעות ספרים וגם לאתר של סטימצקי, וירכוש לכם עותק מיוחד שיגיע אליכם ממש בימים הקרובים. כן, ואם הספר הראשון היה מסע ביקום בעצם מהקטן לגדול, הספר החדש הוא מסע בזמן, היית אומרת? כן, לא מסע בזמן כמו שאנחנו רגילים, כמו ריק ומורטי או בחזרה לעתיד, אבל סוג של כן, מסע בזמן. מסע בהיסטוריה, כל הדברים שהיו צריכים לקרות כדי שהספר הזה יהיה קיים, שאנחנו נוכל לכתוב אותו, שאתם תוכלו לקרוא אותו, ואני חושב שיצא מוצלח. דברים נורא מעניינים קרו בספר הזה, ואני חושבת שהוא יצא לא פחות מוצלח מהספר הראשון, אם לא יותר, אפילו גם אגדו, הוא גם ארוך יותר. כן. יצא קצת ארוך יותר. אז כמו שכבר אמרנו, כרגע מדובר במחירה מוקדמת שיוצאת ממש ברגעים אלו לפועל, ואפשר לקנות את הספר רק באינטרנט, באתר של ידיעות ספרים ובאתר של סטימצקי. הלינקים נמצאים בדיסקריפשן למטה. הספר עצמו הגיע לחנויות בכל הארץ בתחילת יולי. יכול להיות שהוא יגיע טיפה לפני, אנחנו ממש מציעים לכם שאם אתם רוצים לקנות את הספר הזה בכל זאת בחנות הספרים או ללכת ולעיין בו, פשוט תצרו קשר עם הסניף שלכם לראות אם הוא הגיע כדי שלא תגיעו סתם ותתאכזבו. אבל בתחילת יולי הספר הגיע באופן רשמי לכל חנויות הספרים בארץ, ואנחנו מציעים לכם לקרוא אותו כרגע. אז אם יש לכם עוד שאלה שקשורה לספר שבמקרה לא ענינו עליה, אתם מוזמנים לרשום לנו בתגובה לסרטון ונשמח לענות. ואם אתם מקבלים את הספר בימים הקרובים, אל תשכחו לתייג אותנו בהשטג דברים שלמדתי היום כדי שנוכל לראות ולשתף את זה כמובן גם אצלנו, בין אם זה בפייסבוק, באינסטגרם או בכל מקום אחר שאתם מעלים. נורא נורא מקווים שתהנו מהספר הזה. עבדנו עליו קשה מאוד. וזהו, יאללה. צאו לקנות, תודה רבה על האהבה, אוהבים אתכם, וניפגש בקרוב. ביי!